המחזור השביעי בליגת ווינרסל יצא לו לא מכבר לדרכו עם ניצחון נאה של ראשון לציון על היריבה מהצפון מנהריה. אנחנו עם אשדוד באר טוביה והפועל חולון באים לכאן כדי לראות צהוב מול סגול ואחלה של משחק לפחות על הנייר. תודה. בינתיים המתפרצת הסגולה נעצרה קצת, רייס מטר מחוץ לקשת. וואו, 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 וואו. הוא הגיע. המון כוח אש בהתקפות של הפועל חולון. כל אחד יכול לייצר נקודות, תראה את האחוזים. 60, הנה חטיפה. רייס הולך כל הדרך. גלן רייס, ג'וניור. He is the house, גם כשהוא לא בהאוס שלו. איזו הצגה של רייס, ואנחנו עם הפרש דו ספרתי לחולון. סקנדרי. ווריק. עושה את ההטייה, לוקח את הזריקה. ווריק הגיע טוב למשחק הזה. יש לו את האתלטיות שלו, בעיקר בשמירה על שחקני חוץ. תומאס מקבל בתוך הצבע שלושה עליו. רייס דואג להכניס את הכדור הזה פנימה, תשמע. מה עושה רייס? יש לו עוד 8 שניות עד שהרבע הזה יסתיים, נותן את זה לפנימי ל-3! יו, גיא, פנימי! 3-3 ל-3, והרבע הראשון נגמר. ברד גרינברג דופק פה תוצאה של מחצית כמעט. ההפרש יורד לו ל-10, וייכנס גלן רייס ג'וניור. גלן רייס לא על המגרש, אז חולון נמדד את הארבעים. פנימי! 4-4 ל-3, גיא, פנימי! אוניק, לונג, הופה, שתי שלשות רצופות, והנה ההפרש יורד לו ל-8. לורי עכשיו, יהיה פה פסק זמן של דן שמיר, אם יהיו פה נקודות בצהוב, יש גם יש, המשחק הזה יורד ל-6 הפרש. אם יהיה פה סל, יהיה פה פסק זמן של גרינברג, בינתיים הכדור מגיע לרייס, עושה את ההטייה. מה זה? יאמר על שלשה. יואו! גלן רייס ג'וניור אומר, כמה זה הפרש? 5? היה 5. בוא נכפיל אותו. רייס מקבל, מוציא החוצה לפניני פנוי, שנותן לאלכסנדר פנוי לא פחות. ג'ו אלכסנדר, רק 2, אבל הנעת כדור נהדרת. ועכשיו גם ברד גרינברג עושה מהלך נכון, שהוא מכניס את נמרוד לוי, יהיה לו כוח יותר חזק בהתקפה. בוא נראה אם בהגנה לפחות. לא. כל לא פסק זמן, אבל. תקשיב, כל פסק זמן שחולון תגיד, לקחה, הם חוזרים עם נקודות תגיד. של אלכסנדר. פלאט, מנסה לקחת את ווריק לסל, משאיר את אלכסנדר לחצי מרחק. קל. ליקלרסון, הוא לא מתרומם. לא צריך לקפוץ אבל. סט שוטר. בצד השני, הכדור הזה הולך לשחקן פנוי מחוץ לקשת, זהו הנרי סק. מדייק. הנה רייס עכשיו, פניני מסמן ברחוק, רייס. תופורס לתוך הצבע, משאיר לפניני! איזה כדור גדול! איזה יופי, יופי של תנועה גם של פניני. והשניים הללו מחייכים אחד לשני, הם פשוט עובדים, יוצא מן הכלל ביחד. לורי עכשיו, איזה יופי של אינסטינקט שם, אבל זה חוזר ללורי! יש נקודות! ילך אל הקו, ויכול לצמק למינוס נקודה בלבד. בלאט. רייס, עושה את ההטייה. עושה את הזריקה. עושה את הנקודות! מה זה? זאת רמת ביצוע, כבר אמרנו, באמת, מהגבוהות שיש. וולדן דבוק אליו. זה הולך לוורי. לורי עולה, לורי מניעה. זה מה שאמרתי, הוא לא צריך לשחק בחוץ, צריך לשחק יותר בפנים. כדור אצל הנרי. נכנס, רק בשביל להוציא החוצה ללוי, יוצא, זורק, שם אותה לוי! איזו שלשה, קלאץ, נמרוד לוי, רק נקודה לחולון. תראה את המתפרצת בצד השני, הנרי הולך שמאלה כמו שהוא אוהב, אין לו נקודות. לוי פעם אחת, לוי פעם שנייה! לוי ילך אל הקו עם אופציה לשוויון! איזה משחק של נמרוד לוי. אנחנו זוכרים אותו בימים בבאר יעקב, גילי מהשלשות, אבל הולך חזק לריבונד התקפה. שוב הולכים על המיסמץ'. קוראים לו לורי על פנימי למיסמץ' הזה, ולורי עושה נקודות! מעלה את אשדוד ליתרון, וילך אל קו העונשין. מה הבא? רציתי להגיד לך לפני 3 דקות שאתה מבשל לנו משחק של 100-100 עם הערכה. בדרך, גיל. אשדוד יוצאת קדימה, 3 מול 3, מגיע לורי, מצטרף, עושה את הזיבוב, עושה את הנקודות, פסק זמן דן שמיר, אשדוד בפלוס 2.
פעמים, דקה 0-3 לסיום. 9 שניות, רייס, לא ימסור לאף אחד, רייס, יורו סטפ, נחסם נגיע לידי לום, רץ קדימה, 6 שניות לסיום, לום. מה תוקף? עבירת תוקף נגד אשדוד. לא יאומן. עבירת תוקף, זו השריקה של שמואלי, בלט על הרצפה עכשיו הוקם, פסק זמן דן שמיר, בוא נצפה ביחד איתכם. קודם כל החסימה נקייה כאן, איפה בלט? אתה יודע מה? בלט יוצר את המגע, כי לא שורקים על זה, לא שורקים. לא שורקים על זה, גיד. האם חולון מנצחת, האם הולכים להערכה, הכדור מגיע לרייס, 4 שניות, פניני, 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 בחוץ, ואנחנו הולכים להערכה. 95 חולון, 95 אשדוד, יש לנו לפחות עוד 5 דקות של כדורסל. מוציא את הכדור הזה ל... וואה, תופס את הברך שם הבלט, מי שהשתלט על הכדור היה... ווריק בקיין, דרך לברך ועכשיו, הוא נחת על הרגל לא טוב, זה סיפור הנחיתה, שימו לב רגל שמאל שלו עכשיו מתעקמת לה הנחיתה על הרגל. וואי וואי, תשמע, אני לא רופא, אני לא מבין בזה. הנה אחותו של תמיר מודגת, אבל זה לא נראה טוב. בפיגור נקודה, והכדור של מיסטר דאבל דאבל גלן רייס שם נקודות, מוציא את הפאול. איזה משחק ענק, יש לו 38 נקודות, 2 דקות בתוך הערכה מתחילות להן עכשיו. ווריק מחפש להכניס את הכדור ללורי, מצליח לורי, 2 עליו, לורי מגיע להוק שאת שהוא רצה, שוויון 100, עגול. כדור אצל רייס עכשיו, עושה את הספליט, מגיע עד הטבעת! יואו, איזה סל של גלן רייס ג'וניור, לוקח עליו על הגב את כל הקבוצה. דדון, פנוי, לא זורק, נותן את זה לוולטן. אין עבירה, יש את קולמן, הנה דדון, לשלוש, כאן! יואו! הראל דדון! אולי בשלשת ניצחון, בינתיים אמרי ממהר, מוריד את זה למינוס 3, 19.9 לסיום. רייס, מאבד כדור, ויש שם עבירה על לורי. אשדוד עם 18-33. אין לה נקודות, ויש את רייס על הריבאונד, הוא שולח עכשיו את אדון, קולמן פנוי, קולמן יניח, והפועל חולון, כפי הנראה תנצח בעוד 10 שניות, לום, לום. לוב נותן את זה ללורי שיעשה עוד 2. לורי, מי סוגר את לורי לריבאונד? מי לוקח כדור חוזר? וולדן, זהו זה, הפועל חולון מנצחת 109-106. תדרשו ל-45 דקות לעניין הזה, אבל רצף הניצחונות של חולוניה נמשך.